אין נבדל, אין נבדל, ביטון מול השוער, 1-0! דודו ביטון בדקה 65! מוצא את עצמו לבד מול יונתן עוזר! יונתן עוזר, השוער של כפר קסם, מצוין! אבל הכדור הזה של דודו ביטון, הוא לא יכול היה לעשות שום דבר! ריאן, הנה ריאן, הנה דודו ביטון! פנדל לנס ציונה! פנדל לנס ציונה בדקה ה-78! הנה דודו ביטון! 2-0 נס ציונה, דקה 79, דודו ביטון, כובש צמד. קטליה מוציא יפה, יש לנו פה הזדמנות ל-3-0. עדיין, הנה קטליה מול השוער, 3-0! דקה 90, נס ציונה מביסה את כפר קסם! 3-0 בדקה ה-90, לבן קטליה, איזה יופי של כדורגל בהתקפה. שלוש עשר, כבשים את הנקודות עדיין. איזה סקציה, יופי!